שר הבריאות הכריז אתמול על פתרון ביניים לילדים החולים בניוון שרירים מסוג SMA, אולם בפועל המדינה לא תוציא שקל ויבואנית התרופה תממן את הטיפולים רק לעוד מספר ילדים. אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי משפחת כץ, שם שתי הבנות חולות והן לא יזכו לתרופה שתציל את חייהן. שלום אורן ודנה. שלום. דנה, אנחנו שוחחנו כאן לפני מספר ימים ואת חשבת שהנה הבעיות עומדות להיפטר. איך את מרגישה היום? זה מבאס, אבל יש בי עוד תקווה. יפה. ואורן, איך אתה הסברת לבנות שהן לא בין אלה שיקבלו את התרופה כרגע? מה אומרים להן? קשה מאוד לבוא הביתה ולהגיד לבנות שבעצם אתם לא מקבלות את התרופה כרגע. אנחנו באמת עושים פה הכל, הכל, הכל בשביל להציל את כל הילדים שחולים ב-SMA. ההחלטה בעצם של השר ליצמן מבחינת ההורים, אנחנו לא באים הביתה עם פתרון. אנחנו פשוט לא יכולים לחיות עם ההחלטה הזאת. אנחנו לא יכולים להיות תלויים בטיפול חמלה של חברת תרופות. ואתם מאוכזבים היום? ברור שאנחנו מאוכזבים. אנחנו כבר כמה חודשים רוצים לבוא הביתה ולהיכנס לאוטו, לנסוע ולקבל את הזריקה הראשונה שתשנה לנו את החיים. ברור. דנה, בואי תספרי לנו, מאיפה את שואבת את הכוחות ונשארת כל כך אופטימית? זה פשוט מקסים לראות את זה. אני נשארת אופטימית כי אני מאוד מקווה שאני אוכל לקבל את התרופה ולהיות עצמאית ולאכול לבד ולשתות לבד. ואיך הגבת אתמול כשאבא שלך סיפר לך שאת ואחותך לא בקריטריון לקבל את התרופה? זה מאכזב, ברור שזה מאכזב, אבל אני עדיין חושבת שיש תקווה. איזה יופי, איזו אופטימיות מקסימה. אורן, מה עוד אפשר לעשות עכשיו? קודם כל, אתם שומעים איך שדנה מדברת. אנחנו, ההורים, הבטיחו לכל הילדים שלא נעצור לרגע. אנחנו נדאג, ולא משנה באיזה מחיר, שכל ילדי SMA יקבלו את התרופה שתציל את החיים שלהם. חשוב לציין שהפתרון שאנחנו כהורים אמורים להיות תלויים בטיפול חמלה של חברת תרופות הוא לא מקובל עלינו. אנחנו רוצים פתרון ממלכתי. בהחלט, אורן, דנה, תמיד נעים לדבר איתכם. אנחנו מצטרפים לתקווה שתקבלי את התרופה בקרוב. תודה רבה לכם, לשניכם. תודה רבה. גלית, זה פשוט אבסורד, מקומם לראות שרק חלק מהילדים יצילו את חייהם. זה יותר מאבסורד בעיניי. יש משהו במשוואה הזאת, ואני חושבת על ההורים, שיודעים שיש משהו שאפשר לעשות כדי להציל את החיים של הילד, ואתה לא מקבל אותו בגלל כסף. זה משהו שהמוסר הבסיסי ביותר לא יכול לקבל, וזה לא רק בטיפולים אצל החיים. והאבסורד הוא שכדי שהם יקבלו את זה, המצב צריך להיות חמור יותר. אגב, אותו הסיפור בדיוק, גם לילדים עם בעיות מיוחדות, גם לילדים עם מורכבויות, כל מיני, מהספקטרום של PDD, ADD, ADHD, כל הדברים האלה זה נורא ברור, משפחות שיש להן, הילד שלהן יהיה במצב הרבה יותר טוב ומשפחות שאין. זאת אומרת, הבריאות וגם החיים תלויים בכסף. כן, ריקלין, כל שנה אנחנו רואים את הדיונים האלה סביב ועדת סל הבריאות, והמדינה לא יכולה לאפשר את המימון לכל התרופות. לא, תשמעי, רק עכשיו פורסם שביטוח לאומי הייתה טעות של חישוב 4 שנים של פרויקט, מאות מיליונים ירדו לפח. 600 מיליון. תשמעי, יש פה עניין שלא תעמוד על דם רעך. תרופה מוכחת שיכולה להציל חיי אדם, אני נורא מצטער, בצידי תסללו פחות כביש אפילו. תצילו את כל הילדים האלה, אין דרך אחרת. אין דרך אחרת, וזה לא פופוליסטי, זה לא מיליארדים, זה מיליונים. במיוחד שהמדינה מדברת על עודפי מיסים כל כך גדולים. יש עודפים, שואלים מה לעשות עם העודפים, יש עכשיו כמעט 20 מיליארד שקל עודפים. תצילו ילדים, אתם יודעים מה? קודם כל תצילו חיים לפני הכל. יש משהו בלתי נתפס בסדר העדיפויות. אסור לנו אחרת, אסור לנו אחרת. קודם, אנחנו צריכים להיות גם חברה חומלת,
יש פה ילדים שזה מרפא אותם תוך שנתיים. איך נוכל כחברה, כמדינה, לעמוד מול המשפחה ונגיד להם שאנחנו לא נותנים לכולם? מה זה צריך להיות? לא לעניין. נקווה שהמדינה תציל את חייהם.